הפכו לאומנות וזה, יש מקום חדש לקרמיקה עכשווית, לא יודע אם ראיתם את זה. כאילו אני לא בטוח בקריות מה זה אומנות עכשווית, וזה מה זה בדיוק אומר, אבל קרמיקה עכשווית נראה לי שזה כאילו, זה קרמיקה עכשיו ועוד חודש זה מאפרה. אז תל אביב, דיברנו על תל אביב, אה? שנעשה את זה עם טופים? אבל שיעמדו לה. אתם יכולים גם לעמוד אם לא בא לכם מילים בישון. אז תל אביב, עיר כזאת. ממש באמצע בין אלת. Start spreading the news. I'm leaving today. I wanna be a part of it. A Tel Aviv. אז אתלבש בשחור ואתלונן על הסחירות ולא אפסיק לדבר על לעבור לניו יורק או ברלין או כל מקום. מי יכול בכלל לישון שכל הזמן יש מה לעשות? לא אני מת לישון. אז עשה לי לים לכמה ימים, אבל תמיד אחזור בעיר כי שם הכל קורה. אם נצליח שם, האם למישהו Yeah.